היי חברים, בסרטון הראשון שלנו, טוב? היום אנחנו טומאים את הממתק הזה, את זה, וגם את זה, שזה כל אחד, וגם את זה. והיום אנחנו הולכים לטום את כולם. מוכנים? 3. אנחנו נתחיל ברגע זה. אנחנו רק שנייה פותחים את זה, ואנחנו חוזרים אליכם. ביי. טוב חברים, חזרנו וסתכלו מה יש כאן. יש כאן מלא ממתקים כאלו, ואנחנו ניתם 1 או 2, יאללה, פרקח. זה אמור להיות חמוץ, אני חושב, חריף, זה נראה ככה. הנה פתחתי. וואי, סתכלו איך זה נראה, זה נראה כמו מנטה. זה נראה ככה. לא יודע, אפילו ב3 שלי טונים, 3, 4. חריף. לא, הכי חריף בעולם. אני הולכת למים. הוא הכי חריף בעולם, הוא כזה יכול לטום את זה. אני חייב לירוק את זה. תחשבו, זה הממתק הכי חריף בעולם. חריף. אנחנו זורקים עליה וממשיכים אליהם. טוב חברים, אנחנו בממתק השני, שזה זה. זה חריף, זה היה. אני לא יודע אם זה חריף או חמוץ, כי אני חושב שזה אותו דבר, אבל אנחנו פותחים ואנחנו בדרך אליכם. טוב, דווקא אנחנו יכולים לפתוח ככה. אבל שזה יהיה מתוק. הנה, פתחתי. אוי, נראה לי ירוק הכי חריף. כלום. זה שלד כזה. הנה, גם לי זה שלד. בוא ניתם. 3, 4. חמוץ. חמוץ. חמוץ מדי חבר'ה. לא כדאי די חמוץ. אתם יכולים לטעון, זה די מתוק. אבל חמוץ. אחרי יהיה הממתק האחרון שלנו. יש כאן רדיו-אקטיבי. עכשיו אנחנו נכנסים את זה. זה היה הממתק הכי חריף בעולם. זה היה הממתק שלכם. זה הממתק שלכם, הרי הוא חריף בטירוף, לא כדאי לכם. חמוץ. טוב חברים, מתבולע את זה וממשיכים לממתק הבא. ביי. לא, רק עכשיו ביי. טוב חברים, עכשיו אנחנו בממתק האחרון והיחיד. אנחנו הולכים לפתוח את זה מספרים כי זה נראה קצת מסובך. לא פתחתי את זה טוב. לא, נפתח את זה עם הידיים. הממתק הראשון, אתם ראיתם אותו? הוא חריף אם אתם תורמים אותו אפילו מציצה אחת, דבר אתם תפקו. עדיין הלשון שלי היא שרופה. הנה, פסיקים וקצתי. או מה זה יהיה? מה זה? בוטח את זה, מוכנים? 3. 4. שנייה. לא נפתח? הנה, פתחתי. אוי, אני חושב שזה טופי. כן, אני חושב שזה באמת טופי, נראה לי. תשימו לייק. ואנחנו עכשיו שנייה פותחים את זה, כי זה נראה לי סתם מבזבז לכם זמן, אז אנחנו נפתח את זה ונחזור אליכם. אתם לא מבינים. מצאתי ממתק, בואו נפתח. נראה כזה, הוא נראה לי גם חריף, כמו נראה מרשמלו כזה, ועוד שנייה ניתם אותו. הוא נראה קצת מגעיל. טוב חבר'ה, חזרנו,
וזה לא הצלחתי לפתוח, אבל הצלחתי לשאול חלק מזה, וזה מה שנאכל. שנייה, אולי אני אנסה לפתוח עוד, אם אני אצליח. הממתק הזה נראה לי לא חריף, נראה לי מטעם מנטה. נראה לי. נראה. טוב, אבל לא הצלחתי לפתוח את זה. טוב, אז נאכל חלק ממנו. 3, 4. חמוד. זה טופי. זה טופי כזה. חמוד. מטעם חמוץ. אבל די טעים באמת. טוב, בגלל שזה טעים, אולי נצליח לפתוח את זה עוד. אז... מטורף. טוב חבר'ה, לא הצלחתי, ועכשיו אנחנו תורמים את זה. אני לא יודע אם זה טעים, אבל אני חושב שזה טעים. מוכן? 3. אז בוא ניתם כמה, כי יש הרבה. אני תואם את כל... לא תראו. אני תואם 3. אני תואם 4. גם אני 4. נפל לי. וואי. הם מוכנים? 3, 4. באמת מידע. טוב שמברשת שיניים. לא טעים. בכלל. מרגיל. טוב, והתקדמנו. טוב חבר'ה, זה היה סוף הסרטון שלנו, ואולי נמשיך סרטון הבא, אבל אחר. תירשמו לעוד ושימו לייק. ביי!